משפחות נרקיסיסטיות הן משפחות שבהן לאחד ההורים יש קווי אישיות נרקיסיסטיים, וכתוצאה מזה המשפחה מתארגנת בלית ברירה סביב שמירה על הוויסות הרגשי של אותו הורה. משפחות כאלה בנויות בצורה הפוכה ממשפחות בריאות. במשפחות בריאות הפוקוס הוא על מילוי הצרכים של הילדים והתמיכה בהתפתחות שלהם, ובמשפחות נרקיסיסטיות הילדים וגם בן או בת הזוג הלא נרקיסיסטים נאלצים לתמוך בצרכים הרגשיים של ההורה הנרקיסיסט כדי לשמור עליו מבוסת יחסית. בגלל הנסיבות האלה, אלה בעצם משפחות שחסרים להן משאבים רגשיים כדי לתמוך בהתפתחות האינדיבידואלית של הילדים. ההורה עם הקווים הנרקיסיסטיים הוא אדם שחי את חייו במצב הישרדותי מבחינה רגשית. הערכה העצמית שלו שברירית ולא יציבה, וכשהיא נפגעת הוא יכול לאבד שליטה ולחוות התקפי זעם. המנגנונים של האישיות הנרקיסיסטית הם מנגנונים הישרדותיים של פיצוי יתר בנושא של הערכה עצמית, והנרקיסיסט אוחז בהם בכל הכוח כדי לשמור על היציבות הנפשית שלו, כי מתחת למנגנונים האלה אין אישיות בנויה ויציבה. התפיסה העצמית של נרקיסיסט היא מאוד שלילית, והוא מפצה על זה על ידי יצירת פרסונה חיצונית שיש לה ערך גבוה בצורה לא מותאמת ולא מבוסתת, והוא עסוק בלשמור על הפרסונה הזאת שתהיה במקומה כדי שלא יתגלה שהוא בעצם לא שווה לתפיסתו. מה שיאיים על הפרסונה הזאת יעורר אצל הנרקיסיסט תוקפנות כמו חיה פצועה שכשמנסים להתקרב אליה היא תוקפת. המצב הנפשי הזה גורם לבן הזוג ולילדים להלך ליד הנרקיסיסט על ביצים כדי לא לגרום להתפרצות שלו. ההתפרצות אגב לא חייבת להיות מלאה בצעקות קולניות, אלא יכולה להיות גם פסיב אגרסיב, עוקצני ופוגעני. ומה שקורה זה שבן או בת הזוג מנסים לשרוד את הזוגיות הרעילה שהם נמצאים בה, והילדים מנסים לשרוד את הכאוס הרגשי שמתנהל בבית. בהרבה מקרים ילדים כאלה, בעיקר כשהם כבר בגיל הנעורים, יצאו יחסית הרבה מהבית, ילכו לחוגים, לחברים ולתנועות נוער, כי יש להם צורך אינסטינקטיבי להתרחק מהרעילות שיש בבית. ובאמת ילדים שמתרחקים יחסית והולכים למקומות בריאים יותר שזמינים להם, יצליחו בהרבה מקרים גם ליצור חיים טובים יותר בבגרות. אחד ממנגנוני ההגנה של ההורה הנרקיסיסט הוא להשליך על הילדים תפקידים שעוזרים לו לשמור על הוויסות הרגשי שלו. ההתנהגות הזאת לא נובעת מחשיבה מסודרת ומודעת, אלא אלה אינסטינקטים הישרדותיים של האישיות הנרקיסיסטית, שהיא אישיות פגועה ולא בריאה, ומתוך זה נובעת הפוגענות שלה. אני רוצה גם להזכיר שנרקיסיזם מתקיים על ספקטרום רחב, ויש הבדלים גדולים לאורך הספקטרום הזה. בצד אחד יש אנשים שיש להם קווים קלים ורמת פוגענות נמוכה, ובצד השני של הספקטרום יש רמת פוגענות גבוהה הרבה יותר. הנרקיסיסט הוא אדם שלא מחובר לעצמי האמיתי שלו ולכוחות הפנימיים שלו, ולכן הוא משתמש בעולם החיצוני ובאנשים אחרים כמשענות שהוא נשען עליהן כדי לשרוד ולתפקד. המשפחה הקרובה שלו, בן או בת הזוג והילדים, יהיו בדרך כלל המשענות הרגשיות העיקריות שלו. אז מה התפקיד של הגולדן צ'יילד בתוך כל המערך הזה? הנרקיסיסט זקוק למישהו שייצג אותו, שייצג את הפנטזיה הגרנדיוזית שלו, את הפרסונה הכביכול מושלמת שלו, וזה התפקיד של הילד המועדף או של הילדה המועדפת. מבחינת האמא או האבא הנרקיסיסטים, הילדה הזאת נתפסת כפחות או יותר מושלמת. מבחינתם היא אף פעם לא טועה, והיא הכי חכמה והכי מוצלחת שיש, כי היא משמשת עבור ההורה שיקוף של התפיסה העצמית הגרנדיוזית שלו. התפיסה הגרנדיוזית היא פנטזיה, היא מה שהוא מספר לעצמו כדי לברוח מזה שבעצם עמוק בתוכו הוא לא יכול לשאת את עצמו. הוא אוחז בפנטזיה הזאת בכל הכוח וזקוק לזה שגם הסביבה תתפוס אותו לפי אותה פנטזיה, וכמובן שהוא צריך שהסביבה לא תדע שזו הצגה, אלא תחשוב שזה באמת מי שהוא. אותה ילדה מועדפת, וכמובן שזה יכול להיות גם ילד, עוברת בעצם love bombing מתמשך לאורך שנות הילדות שלה. love bombing היא לצערי לא אהבה אותנטית ובריאה, אלא היא התנהגות הישרדותית של הנרקיסיסט, שנובעת מהחרדה שלו שהילדה תעזוב אותו, ונועדה לגרום לה להישאר ולא לעזוב.
ההתנהגות הזו לא תמיד מודעת ומכוונת על ידי ההורה. זה אינסטינקט הישרדותי שלא בהכרח מונע ממודעות וכוונה רעה, אבל התוצאה היא מאוד פוגענית כלפי הילדה או הילד שחווים את זה. ההורה בעצם תלוי רגשית בילדה, ולכן הוא קושר אותה אליו בצורה לא בריאה. הגולדן צ'יילד לפעמים דומה חיצונית לאמא או לאבא, הנרקיסיסטים, או שיש בילדה הזו תכונות חיצוניות כלשהן שנרקיסיסט מזדהה איתן ומרגיש שהן מייצגות אותו בכבוד. הוא בעצם מתלבש על הילדה הזאת וחי דרכה מבחינה רגשית. הילדה אמורה בפנטזיה של ההורה לתת לו את תחושת הערך שהוא רודף אחריה כל החיים שלו. יש כאן היפוך תפקידים מובהק. במקום שההורה ייקח אחריות על מילוי הצרכים של הילדה, הוא מלביש על הילדה את האחריות על מילוי הצרכים שלו. כשהנרקיסיסט מסתכל על הגולדן צ'יילד, זה מרגיע ומבסט אותו, כי הוא רואה בה את הערך הגרנדיוזי שלו. הוא לא רואה את הילדה עצמה, אלא את מה שהוא משליך עליה. הוא בעצם מתייחס אליה כשלוחה של עצמו, ולא כילדה בפני עצמה, ולכן הוא מתייחס אליה כמושלמת, כי זו הפנטזיה שלו, שבה הוא רואה את עצמו כמושלם. הילדה המועדפת אומנם שמורה יחסית מההתעללות הישירה וההתעלמות שעוברים שאר הילדים בבית, אבל גם היא לא מקבלת את התנאים שהיא זקוקה להם לפיתוח אישיות עצמאית וחשיבה עצמאית, כי עמוק בתוכה היא יודעת שאם היא תתפתח כאינדיבידואלית, נפרדת ועצמאית, היא תאבד את המקום הבטוח יחסית במשפחה הנרקיסיסטית, ועלול לקרות לה מה שקורה לאחיה או אחותה שמסעיר לעזאזל. היא יודעת שהמקום שהיא נמצאת בו הוא על תנאי, היא יודעת שהיא צריכה להיות בדיוק מה שהנרקיסיסט החליט שהיא תהיה, אחרת היא עלולה להפוך להיות השעיר לעזאזל בעצמה. ולא מעט מהגולדן צ'ילדרן חיים וחיות בחרדה מאובדן המקום הבטוח יחסית שלהם, ומנסים לתת לנרקיסיסט את מה שהוא רוצה מהם כדי לא לאבד את המקום שהם נמצאים בו. זו לאו דווקא התנהגות מודעת של הילד או הילדה. לפעמים מגלים את זה רק בבגרות, כשהולכים לטיפול ומתחילים לראות מאיפה מגיעים דפוסי ההתנהגות הלא מטיבים. למרות שנדמה שהגולדן צ'יילד נהנית מהרבה שבחים, היא יודעת ברמה מסוימת שזה מנופח ולא אמיתי, והיא יכולה גם להרגיש שזה מקטין אותה, כי כשמחמיאים לך מחמאה מוגזמת על משהו שהוא לא ביג דיל, זה יכול לתת תחושה שמתייחסים אלייך כקטנה ולא שווה, שלא לוקחים אותך ברצינות. גולדן צ'ילדרן הרבה פעמים מרגישים שאף אחד לא באמת מכיר אותם, ושהם חיים סוג של חיים כפולים, שמה שחושבים עליהם זה לא מה שהם, כי זו החוויה שלהם מול ההורה הנרקיסיסט. הוא אמנם משבח אותם, אבל הוא לא מנסה להכיר אותם ולגלות מי הם. הוא החליט מי הם, והוא לא מתעניין להכיר את מי שהם באמת. הילדה יודעת שאם היא תפסיק לשתף פעולה עם ההצגה הזאת, שהיא נדרשת לשחק בה כל הזמן, היא תאבד את המעמד שלה, וההתעללות ששאר האחים סופגים תגיע גם אליה. אולי לכאורה נראה שאם כבר לגדול במשפחה כזאת, אז עדיף להיות הילד המועדף, כי הוא לא סופג את ההתעללות הישירה שהשעיר לעזאזל סופג, ולא את ההזנחה וההתעלמות שהילד הנעלם סופג. אבל המחיר שהגולדן צ'ילדרן משלמים על כל הטוב הזה, שהוא בעצם לא טוב בכלל אלא הוא רע בתחפושת, הוא מחיר של איבוד העצמי. הנרקיסיסט הוא אדם פגוע רגשית ואין לו יכולות הוריות מפותחות. כשהוא מסתכל על הגולדן צ'יילד, הוא רואה את הפנטזיה הגרנדיוזית שהוא משליך עליה, וזה מה שהוא אוהב. הוא אוהב את הפנטזיה הזו, אבל הוא לא מסוגל לראות את הילדה עצמה, ולכן הוא לא יכול לתמוך בהתפתחות ובנפרדות שלה. האהבה הזו מותנית לגמרי, היא מותנית בזה שהילדה צריכה להיות בדיוק מה שההורה רוצה שהיא תהיה, כדי להגשים את הפנטזיה שלו, ובתמורה לזה ההורה מרעיף עליה שבחים וטובות הנאה. הגולדן צ'ילדרן מקבלים את המקום השמור הזה במשפחה הנרקיסיסטית, בתמורה לזה שהם מתערבבים עם הנרקיסיסט ומוותרים על ההתפתחות של העצמי האותנטי שלהם. ברגע שהגולדן צ'יילד מורדת ולא משתפת פעולה עם הנרקיסיסט, להורה הנרקיסיסט אין שום בעיה להפוך את הילדה באותו רגע לשעיר לעזאזל, וזו אחת הסיבות לחילופי תפקידים שמתקיימים לפעמים במשפחות כאלה. אבל
רוב הגולדן צ'ילדרן לא עושים את זה כי הם מפחדים שיקרה להם מה שקורה לשעיר לעזאזל. הגולדן צ'יילד תנסה לפעמים בצורה לא מודעת להיות הפוך מהשעיר לעזאזל. אם השעיר לעזאזל היא ילדה רגישה שבוכה הרבה, הגולדן צ'יילד תתפוס את התכונות האלה כשליליות, ואז גם אם היא ילדה רגישה מטבעה, היא תדחיק את הרגישות שלה ותנסה להיראות יותר קשוחה, כי היא לומדת שרגישות היא תכונה שלילית שנענשים עליה. לגולדן צ'ילדרן יהיה בבגרות קושי עם הזהות העצמית, כי הם לא פיתחו זהות משלהם, אלא התערבבו עם ההורה הנרקיסיסט ועם מה שהוא החליט שהם יהיו. יהיה להם קושי ליצור מערכות יחסים אמיתיות, כי הם מצפים שיתנו להם ושיעשו להם ושישבחו אותם על כל דבר, והרבה אנשים לא יהיו מוכנים להיות בקשר כזה. ובנוסף יש להם קושי גדול להשתחרר מהיחסים הסבוכים עם ההורה הנרקיסיסט. יכול להיות להם קושי בעולם התעסוקה, כי הם למדו בילדות שמגיע להם יותר, שהם צריכים לעשות מעט מאוד ואחרים ישבחו אותם על המעט הזה, ובבגרות הם מגלים שהעולם לא עובד ככה, ויכול להיות להם קשה לעכל את זה ולהתאים את עצמם לעולם האמיתי, כי מה שהם למדו בבית זה שהם מעל, שלהם מגיע יותר, שהם תמיד בסדר, לא משנה מה. לא לימדו אותם לקחת אחריות, לא לימדו אותם שיש השלכות למעשים שלהם, לא עודדו אותם להיות אמפתיים ולכבד גם צרכים של אחרים. אז לסיכום, ילדים וילדות מועדפים במשפחות נרקיסיסטיות הם חלק מרכזי מהדרמה שמתרחשת במשפחות כאלה. יש שני צדדים קיצוניים לדרמה הזאת. בצד אחד הילדה המועדפת ובצד השני הילדה הדחויה. שתי הילדות האלה הן שתי השלכות ההפוכות של ההורה הנרקיסיסט. על הילדה הדחויה הנרקיסיסט משליך את כל מה שהוא לא אוהב בעצמו, ועל הילדה המועדפת הוא משליך את הפנטזיה הגרנדיוזית שלו. לכן הוא רואה אותה, את הילדה המועדפת, כילדה מושלמת, שמגיע לה הכל והיא אף פעם לא טועה. אבל כל זה על תנאי. התנאי הוא שהיא צריכה להיות בדיוק מה שהוא רוצה שהיא תהיה. לחשוב מה שהוא רוצה שהיא תחשוב, להתנהג לפי הספר שלו. הקשיים שלה בבגרות יהיו בעיקר סביב קושי לנהל את הקשר עם ההורה הנרקיסיסט ולהציב לו גבולות בריאים, קושי ביחסים, זה יכול להיות בתחום הזוגי, המשפחתי, החברתי או המקצועי, נטייה לדיכאון וחרדה, קושי בנושא של הערכה עצמית ונטייה לפרפקציוניזם. הגולדן צ'ילדרן הם בלא מעט מקרים הילדים שהכי מתקשים לראות את הדינמיקות הלא בריאות במשפחה ולראות שההורה הנרקיסיסט הוא לא הורה מטיב, כי הם קיבלו לאב בומבינג מאוד ממושך ממנו וזה מקשה עליהם לראות מה באמת קורה בבית, ולכן ההתפכחות שלהם מגיעה לפעמים בשלב מאוחר יחסית בחיים ויכולה להיות התפכחות מאוד כואבת. חלק מהגולדן צ'ילדרן לצערי גדלים להיות נרקיסיסטים בעצמם, אבל רובם לא יהיו כאלה. אני כן רוצה לומר גם כמה מילים חיוביות אחרי כל האינפורמציה הלא פשוטה הזאת. אני פוגשת בקליניקה נשים אמיצות שהיו גולדן צ'ילדרן בילדותן, ואני באופן אישי מאוד מעריכה את היכולת להתפכח ולראות את העולם בלי הפילטר שהולבש עליהן בילדות. לראות אנשים אחרים ולתת להם מקום והערכה ולבחור להיות אנשים ונשים מטיבות ואיכותיות עם רמת אתיקה ומוסריות גבוהה. זה לא מובן מאליו כשגדלת עם יחס שלך מגיע הכל ושאת יודעת יותר מאחרים. אם הסרטון הזה תרם לך, אני מזמינה אותך לעשות לו לייק כדי שיגיע לעוד אנשים ולהירשם לערוץ, וניפגש בסרטון הבא.